פרשת בשלח מלאה בדרמה. עם ישראל יוצא ממצרים, המצרים רודפים אחריהם ומחתרים אותם. מצד אחד הים, מצד שני המצרים. המדרשים אומרים שגם חיות רעות באו מצד שלישי. עם ישראל צועק להשם, צועק על משה. משה מבין שתהיה כאן ישועה מיוחדת, הוא מרגיע אותם, ובמקביל מתפלל להשם. השם אומר, מה תצעק אליי? סעו, רוח קדים כל הלילה, והים נבקע לשניים. למצרים עדיין לא ברור בשלב זה מה קורה, והם ממשיכים כרגיל במרדף אחרי בני ישראל לתוך הים החצוי. אבל המהפך מגיע בפסוקים כ"ד כ"ה. השם משקיף על מחנה מצרים בעמוד אש וענן, ויהום את מחנה מצרים. לא ברור בדיוק מה עמוד האש ועמוד הענן עשו למחנה מצרים בשליחותו של השם. הפרשנים אומרים שהייתה שם מהומה, רעש גדול. פסוק כ"ה מפרט קצת יותר על מה שנעשה. ויסר את אופן מרכבותיו, כלומר הגלגלים של המרכבות של המצרים נשרפו מעמוד האש, וינהגהו בכבדות. המרכבות לא מצליחות להתקדם, קשה וכבד לנהוג בהם. חכמינו במדרש אומרים שיש כאן מידה כנגד מידה. פרעה ציווה תכבד העבודה על האנשים, ועכשיו משימת הרדיפה אחרי ישראל נעשית כבדה ובלתי אפשרית. בשלב זה המצרים, או חלק מהם לפחות, קולטים שיש כאן משהו גדול. הם אומרים, הגיע הזמן לעשות אחורה פנה. אנחנו לא נלחמים כאן נגד בני ישראל, אלא נגד השם, ולכן אין לנו סיכוי. אנוסה מפני ישראל, כי השם נלחם להם במצרים. נוחתת עליהם התובנה שהשם נלחם, ושזה אותו השם שנלחם במצרים ב10 המכות. אם עד עכשיו הם היו יכולים להסביר את המכות כתופעות טבע חריגות, או להתעלם מיד השם במרדף לתוך הים, עכשיו זה כבר ברור. הכל היה יד השם. כמובן שהם נזכרים קצת מאוחר מדי, והדרמה תימשך עד לסוף הטוב. אנחנו נתמקד באותו רגע של הבנה של המצרים. המדרש מנסח את התובנה כך: מי שעשה להם ניסים וגבורות במצרים, הוא נלחם על הים. ורבנו האבן עזרא אומר על זה. והתברר דבר השם שאמר, וידעו מצרים כי אני השם, לפני מותם. המצרים לפני מותם מכירים בהשם. הם מבינים שמה שקרה להם במצרים וגם מה שקורה להם עכשיו בים סוף, זה מלחמה של השם. גם אנחנו, עם ישראל בכל הדורות, נדרשים לאותו מסר, לדעת את השם ולקשר את המאורעות העוברים עלינו לאותו אל שהוציאנו ממצרים. מכות מצרים וקריעת ים סוף היו ללא ספק ניסים דרמטיים וגלויים, המהווים את יסודות האמונה בהשגחת השם עלינו ובכך שהוא נלחם עבורנו. כידוע, התורה אומרת על מצוות רבות, כגון שבת, פסח, שבועות וסוכות שהן זכר ליציאת מצרים, וזאת בגלל שרגעים מכוננים אלו של יציאת מצרים נדרשים ללוות אותנו בהרבה רגעים בחיים. שימו לב לברכת החודש הנאמרת בכל שבת שלפני ראש חודש. מי שעשה ניסים לאבותינו וגאל אותם מעבדות לחירות, הוא יגאל אותנו בקרוב ויקבץ נידחינו מארבע כנפות הארץ. אנחנו מצהירים שאותו השם שגאל אותנו בניסים גלויים ממצרים, הוא זה שעתיד לגאול אותנו ולקבץ אותנו מכל הארצות. הקישור בין מה שקרה ביציאת מצרים ויד השם מתקשרת גם לגאולה העתידית שתתבצע על ידי השם. גם היום, כשאנו זוכים לראות במו עינינו את ראשית הגאולה והרבה מאוד יהודים שהתקבצו בשנים האחרונות מארצות שונות, אנחנו מצהירים שאין זה תהליך טבעי. זה תהליך פלאי וניסי שהשם מוביל בדיוק כפי שהוא ביצע את המכות ואת קריעת ים סוף. או כדברי המצרים בשעת צרתם, מי שעשה להם ניסים וגבורות במצרים, הוא נלחם על הים. שנזכה לראות במציאות חיינו הפלאית את השגחת השם, ונבין שמי שעושה לנו את כל זה, הוא אותו השם שהוציאנו ממצרים. שבת שלום.